בארץ שושן השרון, נכון, רמת השרון, בית ספר אדר. הנה שרת המלאכה, סביר שתכירי את נאוה סביר, והיא כבר תסביר. נאוה סביר. שלום בתיה. שלום נאוה. איזו הפתעה. הזמנו אותך אלינו היום להשתתף במסיבת פורים. את מוכנה? ברצון רע? מה הבעיה? באותה הזדמנות רצינו שתעזרי לנו מספר פריטים קטנים לסיים, לגמור. כן, בואי נראה למשל מה קורה. למשל אצל ההולנדים. נתחיל מהם. כן, אז מה העניין פה? למי חסר? לי חסר כובע ואני הבאתי שתי ציפיות. יפה, בואו נראה. טוב, תביטו. זה טוב מאוד. הנה, זו למשל ציפייה מעט גדולה. אם יש לכם ציפייה מסוג זה, צריך פשוט להקטין אותה קצת לגודל של ריבוע. אבל זו עוד יותר טובה, מפני שהיא מאומלנת. חשוב שהציפייה תהיה היטב היטב מאומלנת. עכשיו, כאן אני רואה שתפרתם כבר, או אם יש כפתורים, מכפתרים אותם. וכל מה שאנחנו עושים למעשה זה מקפלים שפיץ אחד פנימה לתוך השפיץ השני בצורה כזאת. יוצרים על ידי זה משולש. אחר כך את תעשי את זה יותר מדויק, בסדר? מה שחשוב הוא לאתר פה מסביב עם איזה תחרה, או אפילו, הנה, עם שארית של וילון. את יכולה לגזור מכאן איזה רצועה ולתפור כאן מסביב. ואחר כך, מכיוון שזה מאוד מומלן, מתרוממות יפה הפינות, והנה כובע של הולנדית. עוד בעיות בשולחן הזה? אני רוצה שיהיה לי שפיץ לנעליים. אני רוצה שיהיה לי נעליים הולנדיות. בסדר, נראה איך עושים את זה. אני כבר הכינותי כאן כדי שאפשר יהיה לפי זה לעשות. גזרה, אתם רואים, לקחתי בריסטול, ולפי גודל של נעל של ילד, אני ציירתי איזה צורה עם שפיץ. וקיפלתי לי שניים, כמובן, משום שזה צריך לבוא בצורה כזו. סביב לנעל, כך, מקרטון או מגביל שחור, במקום הזה מחוזק בשדחן, כמו שאתם קוראים למחלב, ובצד הזה בכמה מקומות אפשר לנעוץ נעצים. אבל כמובן שכדאי לעשות את זה בגביל שחור. הנה, יש כאן גביל שחור, ואני אתן לך עיפרון צהוב כדי שיראו את הקו, כיוון שהרי אחרת לא יראו. זהו? אלה הן הבעיות של השולחן הזה? כן. טוב, אז נלך אל הערבים. שלום. שלום. אז מה הבעיות כאן? יש לי כפייה ואין לי הקל. יפה. טוב, יש לנו כאן, אני רואה שהכנתם כבר שאריות של סרטי בד, שרוכי בד מבית חרושת. שאריות מבתי חרושת. אתה לוקח חבילה כזו, אגודה של שרוכים ביד, ובערך מכין את כיף הראש שלך. תתקרב בבקשה מעט. אני רואה שזה ההיקף. ועם החלק הזה, אני כאן את זה כורכת. זאת אומרת, עכשיו אתה מתחיל להסתובב בצורה כזו, סביב סביב, כך, סביב סביב, את כל העקל. כמובן שצריך למשוך את השרוך, כל פעם להעביר אותו, הנה כך. סביב סביב, ואז גם לא יבחינו בנקודת החיבור, וזה יהיה בסופו של דבר עיגול אחד שלם. ברור? בסדר, אז תמשיך לעשות את זה בבקשה. מה כאן? לי יש מטפחת ואין לי מטבעות. טוב, אין בעיה. ניקח נייר כזה, נייר אלומיניום, נייר מתכת, ואפשר אגב, אתם יודעים, גם להשתמש במכסים של כל מוצרי החלב, הם די עבים. אנחנו לוקחים מטבע, מניחים אותה מתחת, ובעזרת עיפרון ככה, אנחנו משפשפים היטב היטב, ומדגישה את כל הצורות שנמצאות על המטבע, גם את הקו החיצוני של המטבע, בצורה כזו, הנה, כך, זה גם אחר כך יהיה הסימן, איפה לגזור, בצורה כזאת. אני אתן לך גם מספריים, את יכולה להכין לך כאלה, ולתפור אותם אחר כך סביב למטפחת, בצורה כזו לאורך המצח. מה עוד? אני ערבייה ואני לא יודעת איך מקשטים מטפחת. וממה המטפחת? מחיתול. מחיתול, זה יופי של רעיון. ובכן, פשוט מאוד מאותו נייר מתכת שרק עכשיו החזקנו, או מן השאריות האלה, כל מיני שאריות של אריזות ופרסומת נוצצים, אנחנו גוזרים כל מיני עיגולים קטנים כאלה ומחברים אותם אל המטפחת.
יכולה לתפור, את יכולה להשתמש במחלב בצורה כזו, לפזר אותם על הנייר, על החיתול. בתיה, את יכולה לבוא לעזור לנו רגע, יש לנו כאן בעיה? לי אין כובע! לי אין סמלה! רגע, רגע, תרגעו ילדים, נפתור את הכל לאט לאט. נתחיל אולי עם אופיר. אופיר, יש לנו כאן קרבן, אתה צריך כובע מקרבן, נכון? בואו נמדוד את היקף הראש שלך. אני לא רואה שיש לכם בעיה בכלל. אוי, בתיה, טוב שהגעת, יש לנו פה די הרבה. טוב, בואי נראה. הכנתם גם עיגול? יש לנו כאן עיגול. אז אין שום בעיה. יש לכם את המידה של הראש של אופר. אז יש לכם את היקף הראש, יש לכם את העיגול הזה. אתם מחברים את זה בצורה כזו, קודם בסיכות ואחר כך בתפירה. ולמעשה, כל מה שאתם צריכים לעשות זה אחר כך אולי... רגע, זה עיגול יותר טוב. כך, אני מחברת בסיכות, אחר כך בתפירה, כמובן. למעשה, כל ההבדל בין הצורה הזו שיש לה כאילו צורת ציר לבין הכובע, הטיפוסי הוא שבזמן החבישה, או אפילו לפני זה בגיהוץ, נותנים לזה צורה כזו, פחוסה. זהו. נו, אני רוצה לעזור לכם, אבל אני לא יודעת איך לעשות. אולי נשתמש בנייר קרפ, יש לנו כאן סרטים של נייר קרפ. אני מבקש מבתיה שתראה לנו איך לעשות את הפרחים. בבקשה, אתם לוקחים סרט של נייר קרפ, אתם לוקחים מחט וחוט, ובצורה זו מקבצים, משחילים בנייר ומקבצים בצורה זו, וכך סביב סביב, סביב סביב, הרבה פעמים, ונוצרים פרחים. עופר, הכובע שלך מוכן, בבקשה. בתיה, לי חסר סינר. בואי נראה מה לעשות בעניין. זה בד ערבי, כן? וזו אני רואה שארית וילון, אין שום בעיה. אנחנו נקפל חתיכת בד לשניים בצורה כזאת. זה יספיק לנו, אני חושבת. וניצור כאן עיגול קל, צורה מעוגלת. כאן אפשר להתיישר כבר. זהו. זו כבר צורת הווילון, הסינר, ועכשיו משארית של וילון אנחנו ניקח ונגזור איזה רצועה, פס כזה לקישוט. כך. זהו, עכשיו, את לוקחת את הקישוט הזה, את פס הווילון הזה, וסביב סביב, את מקבצת אותו בצורה כזו, כמובן בעזרת, קודם כל בעזרת סיכות, ואחר כך על ידי חוט ומחט את תופרת את זה. את מבינה, מאיה? הנה כך. וכמובן, אני רק מחברת כאן רצועות בקצה הסינר, והסינר גמור. איזה יופי, מה זה? אז מה העניינים כאן? בתיה, אני לא יודעת לעשות את בתי הרגליים. אין שום בעיה, בתי רגליים זה דבר קל מאוד לעשייה, אפילו מהבד הפשוט הזה. כמובן שבד בפסים, איזשהו דבר עקום, זה יכול להיות מאוד נחמד, אבל אם אין, אז אפילו כך אנחנו גוזרים לגודל, זאת אומרת מפרידים את זה, ועם צבעים, עם צבעים כאלה, זאת אומרת בגירים, פנדה או אחרים, או אפילו בצבעים אחרים, בטושים מה שאתם קוראים, אנחנו יכולים לצייר ולקשט בדוגמאות שתראינה בדיוק כמו רקמה. זה אפשר לעשות בהחלט אפילו בפנדה. צורות כאלו למלא את כל שטח הבד ואחר כך לתפור את זה סביב לקצות המכנסיים. אלה הם בתי הרגליים בתלבושת תימנית. כך. כאן אני רואה שאת התחלת לעשות כובע. אז את תקועה קצת, להמשיך. ובכן, זה התחיל ככה, נכון? לקחתם בד והדבקתם אותו לחתיכת בריסטול, ואחר כך גזרתם עיגול. טוב, אין שום בעיה. תראו, אני הופכת את זה לצד שני, וגוזרת
איזה ארבעה קטעים אלכסוניים, לא עד הסוף כמובן, אלא רק עד האמצע בערך, ואחר כך אני לוקחת שוב שדכן, או מחלב אם תרצו, פשוט אוספים במחלב את הפינות, ניקח רגע, חופשים את זה על הראש, לוקחים צעיף, מטפחת או אפילו חיתול כמו זה, ועוטפים את זה יפה יפה, כך מסביב, מכאן ומכאן. רגע, הנה כך. זהו הכובע התימני. עכשיו לגרגוש, אני רואה שלך עוד אין גרגוש. אפשר את הגרגוש לעשות בדיוק כמו שעשינו קודם את בתי הנעליים, זאת אומרת לצבוע על בד לבן, ואפשר גם בצורה כזו, הנה אני לקחתי כאן חתיכת בד כהה דווקא. אני ממלאה, זה נראה כמו רקמה. כמובן שבעצם צריך לעשות משני הצדדים אותו דבר. אפשר בעצם לעשות גם כאן קישוטים משני הצדדים. ולבסוף, אני אחבר אמנם רק בסיכות, אבל למעשה צריך לתפור את זה, ולתפור כמובן כאשר השוליים הם כלפי פנים, יפה, בצורה זו. והגרגוש מוכן. יפה מאוד להוסיף גם מטבעות, ומטבעות ראיתם איך עושים גם אצל הערבים כשביקרנו. בואי התקרבי אליי. הנה זהו הגרגוש. כאן את קושרת אותו, ויש לך גרגוש. אחרון אחרון חביב, אנחנו עושים פאות, אני רואה שאין לכם עוד פאות. פשוט רצועות נייר חום, אנחנו מותחים ככה, מסלסלים. רגע. מותחים על המספריים ומסלסלים בצורה כזו ותולים. כמובן שאפשר לתפור את זה יותר יפה, אבל אנחנו עכשיו נחבר את זה רק באופן ארעי, כך. וכך. יש לנו אפילו את הפאות. ובכן, ראיתם כיצד אפשר להכין תחפושות מאוד מגוונות לכל מיני תפקידים, לכל מיני נושאים, כמעט רק מחומרים שמצויים בבית, כמעט כל דבר ניתן לאלתר, אפשר להשיג, להשקיע מעט מאמץ ולהשיג תלבושת יפה מאוד. יש פה גם ברקע קישוטים ועבודות יפות מאוד שהכינו ילדי בית הספר הדר, ובאמת, תודה רבה וכל הכבוד נעבה על כל המאמץ שהשקעתם. תודה רבה לבתיה שבאה אלינו ועזרה לנו לסיים את התחפושות. ובכן, שלום לכם ולהתראות. הקשיבו, הקשיבו, כל ילדי הדר הבירה מוזמנים לנשף מחולות בחצר המלוכה.